אנחנו נעבור לחלק השני, שנפתח עם הפאנל, ואת הפאנל תנחה דוקטור אפרת סלוניקיו מהחוג לריפוי בעיסוק, אליכם. תודה ניצן, על יום בשבילי, מדברת בשם עצמי, מרתק ממש עד כה. אז כמו שאמרה ניצן, קוראים לי אפרת, ואני במקצועי מרפא בעיסוק. אני מרצה כאן בקריה האקדמית אונו, אני ראש תחום הילדים בחוג לריפוי בעיסוק, חברה בסגל פנים, ובכובע נוסף שיש לי, אני מנהלת מקצועית של תוכנית רואים רחוק, שבעצם מכשירה ומלווה בוגרים על הספקטרום האוטיסטי בשירות צבאי. שמחה ומתרגשת מאוד מאוד לספר שעד כה התגייסו דרך התוכנית מעל 240 חיילים שפרוסים ב-25 יחידות שונות בצבא בתפקידי ליבה ותפקידי מפתח, וכל מה שדיברו כאן היום הוא מאוד מאוד משמעותי. אני התחלתי בתחומי המחקר שלי, אנחנו עושים בעצם שירות צבאי, אז התחלנו בכלל בתחום של מיומנויות עבודה ועצמאות ואיכות חיים. בסוף הכל מגיע והכל מושפע מהזהות העצמית ומהדבר הזה שאנחנו מדברים עליו פה היום. כמו שכולנו בגיל ההתבגרות, אנחנו הזהות האישית והעצמית והמקצועית שלנו מתגבשת לאורך שנים ארוכות וכמעט לאורך כל החיים, אבל הבוסט המרכזי והתקופה המרכזי בגיל ההתבגרות, אוקיי? ואני חושבת שכל מה שדיברו כאן היום על הנושא הזה מתחבר אליי מאוד, כמו הכנס שפתח אותו רופא בתל השומר במרפאה של קשת לילדים על הספקטרום, והוא אמר אני מאבחן ילדים על הספקטרום בגיל שנה וחצי, לפעמים שנתיים, ואני פוגש את ההורים והשאלה הראשונה שלהם, הילד שלי יוכל להתגייס לצבא? אוקיי? אז אפרופו מה שדיברנו קודם, וסימן השאלה זה סביב הסייעת הסמויה. אני פוגשת את החבר'ה כשהם מגיעים אלינו בגיל 18-19, וכל הסיפורים שעלו כאן, הסיפורים האישיים והסרטים, מגיעים בצורה מאוד מאוד חזקה, ולכן כבר מתחילת הדרך הבנו את זה, ויש סשן של 10 מפגשים ביחד איתי שעוסק בנושא הזה של זהות. ופעם ראשונה פותחים את ה-DSM ועוברים על ההבחנה, ופעם ראשונה מדברים על ויסות חושי ועל כל החלקים האלה שקשורים להבחנה, ומתי הובחנתי ומתי גיליתי ומתי הבנתי. זה 3 דברים שונים שקורים בציר זמן שהוא לחלוטין לחלוטין שונה. וכן, גם אלינו מגיעים אלה שהגיעו לצו ראשון והקב"ן שלח אותם הביתה ואמר להם אתם מאובחנים על הספקטרום האוטיסטי, והם לא ידעו, וכאלה שההבחנה מדוברת מגיל מאוד צעיר בבית, וכאלה שלא, שגילו את זה גם הם בגיל יותר מאוחר. אז לסיכום, אני מאוד מאוד שמחה להשתתף ביום עיון הזה, ואני חושבת שהוא מאוד מאוד משמעותי, וכולנו כאן אנשי טיפול. אז נכון שאנחנו אנשי טיפול מתחומים שונים, אבל הנושא הזה הוא נוגע בכולנו, גם כאנשי חינוך וגם כאנשי טיפול, ואנחנו לא יכולים יותר להתעלם ממנו, לא רק בתחומים של הספקטרום האוטיסטי. אז זה בעצם הפאנל שלנו היום, לשמוע את ההרצאות המרתקות ששמענו בבוקר בגוף ראשון. מה המסר שאנשים בעצמם היו רוצים להעביר לאנשי הטיפול ולאנשים שהם פוגשים במהלך הדרך. אז אנחנו נתחיל באיזושהי הצגה אישית. אסף, תהיה ראשון. תפתח את הכפתור. איזה כפתור? בוא נראה. לא פה ולא פה, אין כפתור, אתה צודק. בוא נתחיל מפה, אני מתכוון. טוב, לא התכוונתי להתחיל להציג את עצמי בהתחלה, אבל הבקשה הראשונה שלנו, אפרופו אנשים אוטיסטים או אנשים מהמגוון האוטיסטים, שזה כולל גם אותי, אם אפשר בבקשה לצלם, אפשר לצלם, אבל בלי פלאשים. תודה. כי זה מפריע. חבל, אסף, חשבתי שתציג את עצמך על הדרך. טוב, אז שמי תמיר, אני סטודנט שנה ד' לריפוי בעיסוק, עוזר מחקר בתחום לימודי המוגבלות, גם בקריה האקדמית אונו, ככה שהאולם הזה מוכר לי היטב, 6 שנים האחרונות.
אני הובחנתי על הספקטרום האוטיסטי בגיל 4, זה לא צויין לתוכניה, אני יודע. ההבחנה שלי מסיבות שמעדיף לשמור על אנונימיות חלקית במרחבים הווירטואליים, מרחבים פיזיים, פה אני מרגיש בנוח. אז קצת על עצמי, אני מכיר את מסגרות החינוך שהן נמצאות ועובדות בהן בפנים ובחוץ. בפנים הכוונה שהייתי בגן רגיל, כיתה תקשורת וכיתה א' עד כיתה ה', ושילוב יחידני ואז היעדר שילוב, פשוט משלב את עצמי פחות או יותר. ובחוץ, כבן שירות לאומי בגן תקשורת וכסטודנט במסגרת הכשרה מעשית וריפוי בעיסוק בתחום החינוך המיוחד בבית ספר גיל ובבית ספר שרת שהוא לא רחוק מכאן. אז ככה שיצא לי את המסגרות של כיתות תקשורת להכיר בפנים ובחוץ. הייתה חוויה די מטלטלת לראות את הפער בין איך שזכרתי את כיתות התקשורת לאיך שהן מתנהלות היום, כולל להגיד את המילה אוטיזם מול כולם באמצע הכיתה, וכולל חוויה אחרת של לפגוש ילד שיודע להגיד על עצמו כבר בגיל 10, אני על הספקטרום או אני אוטיסט וזה קשה לי. לראות אותו בתחילת המסע שלו ולהתאמץ כל כך לא לבוא ולשתף אותו ולומר שגם אני. במיוחד שזה היום האחרון להכשרה. חוץ מזה אני עובד עם ילדים, בני נוער, בוגרים, עם הספקטרום וגם עם אוכלוסיות נוספות, וזה כשש שנים. כיום אני גם מדריך טיפוס בתחום הצרכים המיוחדים, יש לי שני תלמידים כרגע, ואני עובד כעוזר מחקר. המחקר הוא באמת עוסק בנושאים שאפרת דיברה עליהם, על גילוי ההבחנה בעצם בשלב שבו האדם נהיה מודע לעצמו, ואני מסתכל ואני בעצם מראיין את הבוגרים, היו כמה צעירים אבל בעיקר בוגרים, ומתוך מטרה להבין איך זה השפיע על תהליך בניית הזהות שלהם ולראות איך זה מתחבר למקום שבו הם נמצאים כיום, שהם מסוגלים לבוא ולהתראיין. עד עכשיו ראיינו 37 אנשים, אנחנו מתקרבים ל-40. זהו, ויהיה בבתור. או הבאה. הבאה בתור, אז נעביר את המיקרופון אלייך. ככה זה טוב, שומעים? כאילו זה לא חזק? רוצה קודם להבין עם עצמי מה החוזק הנכון מבחינת קול. אז אם מישהו לא שומע, תסמני לי ואני אנסה להגדיר את הקול. לפני שאני אציג את עצמי, אני רוצה להגיד תודה גם לניצן וגם לאפרת, שאמנם אנחנו לא מכירות באופן אישי, וזה קרה די באקראיות מוחלטת, אבל אני מאוד מתרגשת להיות פה היום, ואני ממש רואה את זה כהזדמנות. אני אספר קצת על עצמי. אני נועה, בת 26, סטודנטית לעבודה סוציאלית בבר אילן. אני ממש עכשיו התחלתי שנה ג', וזה יבוא בהמשך, כי אני בניגוד לתמיר צריכה עוד קצת להתבשל עם עצמי כרגע, אבל אני אגיד שאני מתמודדת עם שיתוק מוחין, CP, אני אהיה מפלגית, צד ימין, ההבחנה שלי הייתה מלידה בעצם, שנולדתי גם לפני הזמן וגם פגע וגם כן. אז בגדול זה שיתוק מוחין, אבל גם חשוב לי להגיד שברקע, מי מכם שיודע, אני מניחה שרובכם, יש הרבה פעמים ברקע של CP אפילפסיה. אז כשהייתי קטנה היו לי מספר התקפים, וממש בשבועיים האחרונים אפשר להגיד שהיא חזרה לחיי. אז גם מבחינתי להיות פה עכשיו על הבמה זה לא מובן מאליו, כי גם היום בהרצאה השנייה שהייתה, עם כל הצער שבדבר הזה, הוויסות החושי שלי כרגע מאוד מוגבר, קול נורא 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 חזק. גם מבחינתי להשתמש עכשיו במיקרופון זה מורכב, אבל אני אנסה, ואם אני אראה שקשה אז אני אלך ואשוב, או שלא שוב, אבל
אנסה כמה שאני יכולה. ונראה לי שבהמשך, כאילו, אולי כזה אחרים קצת יותר יספרו, ואז אני ארגיש יותר בנוח להגיד עוד, כי יש לי עוד כמה דברים להגיד. זהו, נראה לי שלבינתיים. שירה, בואי תנסי רגע לדבר ונראה אם שומעים במיקרופון. זה לא עובד. בואי תנסי רגע לדבר איך שאת מדברת ונראה אם שומעים. מצליחים לשמוע את שירה? פחות. בואי רגע, אנחנו נתחלף שתינו, אבל תכף נראה איך נעשה את זה. כן? מה נעשה? טוב, מאוד רצינו להימנע מזה, ואני מתנצלת שכך זה נעשה. ניסינו לבדוק לפני את כל הטכנולוגיה, אבל כמו תמיד, בטכנולוגיה יש חיים משל עצמה. אז בואי תציגי את עצמך. אז נעים מאוד, שירה. אני בת 41. אולי לא כולכם יודעים, אבל מה שיש לי זה SMA, זו מחלה גנטית, מלידה. זו בעצם מחלה נוירולוגית, עצבית, שכתוצאה ממנה יש ניוון שרירים. אני בעצם צריכה עזרה בכל עזרה פיזית לכל דבר, בהכל. אני לא יכולה אפילו להרים את היד, או בטח שלא לעמוד. גדלתי וחונכתי, נולדתי, בעצם גדלתי, לא נולדתי, אבל גדלתי בקיבוץ בצפון הארץ, בגליל העליון. למדתי יסודי, תיכון, בספר אזורי, עם כל שכבת הגיל מהקיבוץ. בהקשר המוגבלות, המוגבלות לא הייתה בשיח שלי בכלל, אולי הייתה, אבל זה לא משהו שאני חוויתי אותו. כל מה שאני אגיד, יכול להיות שזה לא המציאות, לא המציאות שלי לגמרי. אז זה לא משהו שחוויתי, לא הרגשתי שונה משאר הילדים כמשהו מהותי, כילדיים מוגבלות, לא, פשוט לא יכולתי ללכת, או לא יכולתי לעשות עוד כמה דברים, כמו שכל ילד אחר לא יכול לעשות דברים אחרים. הייתי פעילה עם כל שאר הילדים, יצאתי לכל הטיולים, עשיתי את כל הפורמלי, בלתי פורמלי, הכל, הכל, הכל. תודה להורים המאמנים שלי, שהצטרפו וליוו ובאמת השאירו את כל הדבר הזה. במקביל, כל הסביבה שהנגישה לי הכל עוד לפני שנפתחה הדלת. אז זה לא משהו ש... זכור לי כאיזה טראומה או איזה משהו שמשמעותי בילדות. למרות כל זאת, בכל זאת שבגיל שכל השכבת גיל, מתכוון שהתגייס לצבא, אז מקבלים ככה את כל ה... משהו מקבלים בעקבות זאת, ואני כמובן קיבלתי את הפטור, זה היה ככה, אני זוכרת משהו מאוד משמעותי וסוג של הרם, לא כך הבנתי מה זה אומר ולמה, כי היה ברור לי שאני לא כמו כולם, אבל לא כך הבנתי למה לא גם, כאילו, מה הסיבה שאני לא, שלא רוצים שאני אתגייס לצבא. כמו שיכולתי ללמוד ולעשות בגרות ולעשות הכל עד עכשיו, אז כאילו, מה שונה? זה היה ככה מסוים מאוד שזכור לי, כסוג של אלבון. אז היה ברור לי שאני לא רוצה להתגייס, כי אם הם לא רוצים אותי, אז למה שאני רוצה אתכם שירצו אותי? בעצם
זה בעצם בגיל 19 עזבתי את הקיבוץ, כי עד אותו גיל לא חוויתי, כאילו קבוצת השווים שלי אומנם הייתה שווה לי, אבל לא הייתה שווה לי, ולכן כל הזמן מגיל 16 כזה אני זוכרת את עצמי בחיפוש של הגדרת זהות וסוג של בלבול, והחלטתי למרות החממה הבועה הברודה שבה חייתי, שלא הבינו למה אני רוצה לצאת ממנה, כי הכל כל כך מושלם ונגיש ומכיל ומאפשר, אבל החלטתי שבכל זאת אני רוצה לצאת, ועזבתי את הקיבוץ ועברתי לגור במרכז עד היום. למדתי, עשיתי רישיון, הוצאתי רישיון, עבדתי, שגרת חיים נורמטיבית וחי את החיים באופן רגיל. בשש-שבע שנים האחרונות עשיתי, עבדתי יותר בעיצוב באופנה, עיצוב, כל ההתעסקות החיצונית יותר, והבנתי שזה פשוט לא התיישב לי, למרות שמאוד אהבתי את התחום. החלטתי, הבנתי שזה לא הייעוד שלי, משהו היה חסר לי, ועשיתי פשוט, הנחתי הכל בצד והתחלתי מחדש. הלכתי ללמוד לרכזי נגישות, ומאז התחלתי יותר להתמקצע בתחום המוגבלות, לימודי מוגבלות. היום אני סטודנטית גם בקריירה האקדמית לימודי מוגבלות, אתם ניצן, ואני עובדת בנציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, משרד המשפטים. יופי, תודה רבה. אז קודם כל, בניגוד למפגשים הקודמים שאמרנו רגע להשאיר שאלות, להשאיר שאלות, אז אתם מוזמנים כמובן לשאול שאלות. טוב, אז שנייה רגע. טוב, אז קוראים לי אסף, בן 30 וקצת פחות מחודש. מבחינה אקדמית יש לי, אני אחרי תואר שני באקדמיה למוזיקה ולמחול בירושלים, בלימודי קומפוזיציה, יצירה רב תחומית עם התמחות בהלחנה למדיה, ויש לי גם תואר ראשון בחינוך מוזיקלי. במקצועי בעצם אני מוזיקאי, מלחין ומעבד. חוץ מזה אני גם מורה בבתי ספר, שנה שעברה עשיתי שנת סטאז', שנה אני מוגדר כמורה חדש, ככה שאני עובד בסוג של מערכת החינוך אפשר להגיד. שנה אני מלמד בבית ספר של חינוך מיוחד. חוץ מזה אני גם מלמד פרטי גם כל מיני תלמידים, וביניהם גם תלמידים בעיקר מהמגוון האוטיסטי, ויש לי גם ניסיון ללמד איזשהו טווח של אנשים וילדים עם מגבלויות. חוץ מזה, וחלק מההבנות שלי לגבי סינגור עצמי וכל מה שקשור בתקשורת וייצוג עצמי, שחלק מזה גם הולך להיבט של תקשורת, איך אני מתקשר עם אחרים, איך אני יכול ליצור סביבה תקשורתית אחרת שאולי תהיה יותר נוחה לי ולתלמיד אחר, אז זה גם בזכות מה שלמדתי בנושא של סינגור עצמי דרך פעילות בקהילה האוטיסטית. חוץ מזה אני גם מתופף בלהקת דזרט, זו להקת רוק כבד או מטל. יצאנו כבר לעשות סיבובי הופעות בחווי עולם, זו בהחלט חוויה מעניינת לאדם שצריך להיות לבד מדי פעם, ואי אפשר להיות לבד כשאתה בטור. חוץ מזה אני גם מדריך במיזם המפגש, שזה מיזם די מיוחד שגם נבנה והוקם על בסיס הבנות שקשורים לגישה הביקורתית לאנשים עם מגבלויות, תיאוריית העצמי בשדות. ובעצם איך הגעתי לפעילות שלי באסי, במהלך לימודי התואר הראשון שלי, בשנה הראשונה ראיתי שזה לא עובד שאני גר בעיר אחרת, אז חיפשתי מדירה שהיא תהיה קרובה יותר לאקדמיה.
בירושלים, ומצאנו דירה של עמותה מסוימת, שכיום אני יכול להגיד שיש לה סוג שגם דיור נתמך, של חיים עצמים בסיוע אישי בעצם, שזה מודל שאני מאוד מאמין בו, אבל פעם זה לא היה, היה רק דיור בקהילה מה שנקרא, שזה בעצם אומר ש... תעשו רק, תסמנו לבקשה אם אתם יודעים איזה דיור בקהילה רק, ברמה, אוקיי? אני רואה שחלק, כן, חלק לא, אז אני אסביר בקטנה. בעיקרון זה דיור ככה שמאוד מוכתב על ידי הרווחה. יש איזשהו מרחב מסוים של חופש שנותנים לך, אבל אתה מוגבל בזה שאתה צריך לקנות בידי פעם, אומרים לך באיזה סופר הלכת לקנות, מחרבים אותך לישיבת דיירים, שעה שבועית עם מדריך. שלי בשנה הראשונה זה היה נחמד, אבל כי הייתי צריך את זה, כי זה בעצם שנה ראשונה מחוץ לבית, סליחה. אבל בשנה השנייה זה לא כל כך הלך, כי רציתי יותר להשתתף בכל מיני קונצרטים ולהיות יותר פעיל באקדמיה, והם מאוד הגבילו אותי בנושא הזה. ובאיזשהו שלב הייתי ממש צריך לבחור אם להיות בדירה, להמשיך לגור בדירה הזאת או להמשיך ללמוד באקדמיה. ובעצם הם לא כל חיים מודעים לי כל מיני דברים, כמו זה שהם שלחו אותי לסופר די ענק עם אורות ורעשים וצריך לקנות כאילו מוצרים לכל הדיירים. אחרי זה שעברתי לגור בדירת שותפים ושאלתי סטודנטים אחרים, אמרו כזה, מה? מי קונה אוכל לכולם? כל אחד לעצמו. אז זהו, ובעצם זה הביא אותי למצוקה מאוד גדולה, כל הנושא הזה. וככה בעצם אחרי חיפוש עצמי וניסיתי להבין מה, כאילו זה באמת ככה וזה, אז... איכשהו ככה הגעתי לסרט תפקוד גבוה, וככה בעצם הגעתי לאסי, הפעילים של הקהילה האוטיסטית בישראל. ברגע שהבנתי מה זה, והבנתי שזה מאוד רלוונטי למקום שלי נמצא בו בחיים, באותו רגע בחיים, אז התחלתי להיות פעיל שם. ואז הבנתי שלהיות אוטיסט או מגוון אוטיסטי זה מעבר לכל מה שקשור, לכל מה שכתוב בספרי המקצוע, וזה המון מעבר. וככה בעצם נכנסתי לעולם של סיגור עצמי וייצוג עצמי והגדרה עצמית. וכמובן בזמן יש לו שאלות וזה. אז אולי השאלה הראשונה שאני אשאל, ככה כדי שכולנו נתחמם, אם אתם זוכרים איזושהי חוויה טיפולית משמעותית, עם איש מקצוע, איזושהי חוויה שלקחתי ממנה לימוד, לחיים, משהו שהמשיך איתכם הלאה, מה כן ואיך אתם רוצים להיות ואולי גם מה לא. יש ככה, אתם מצליחים לחשוב על איזשהו מפגש משמעותי. את רוצה להתחיל? שאלתי כדי להתחיל מישהו אחר, אבל... אם את רוצה את יכולה, אני יכולה אחר כך. טוב, סבבה. ככה טוב. מאמין. טוב, אז האמת שזה מעניין, כי הרבה חשבתי מה אני רוצה להגיד, ולא חשבתי שאני רוצה להגיד את זה. אבל כשהייתי ילדה, מן סתם עברתי, באמת, נראה לי את כל העירייה שילדים יכולים לעבור מבחינת טיפולים. אולי אני עוד אופתע, והיום יש טיפולים חדשניים שפשוטים אותי, לא יודעת, עבר כבר כמה שנים אז, אבל... לי זכור, כאילו, אני חושבת שזה יחסי אהבה שנאה כשאני נזכרת בזה. מורכב וקשה, אבל היו גם חלקים נעימים. ואם אני צריכה לדבר על חלק נעים שהיה, זה שאני זוכרת תמונה שלי בתור ילדה, מלווה לעתים באמא ולפעמים באבא. אבל בעיקר אני זוכרת את אמא, לא יודעת למה. אבא, אוהבת אותך. ואני זוכרת שנראה לי זה היה בבני ברק, לפחות זה הרגיש בבני ברק, שהייתי הולכת כל שבוע או כל כמה זמן למישהי שהיא הייתה מטפלת במוזיקה. ואני זוכרת לא זוכרת בדיוק מה עשינו שם במפגשים שלנו, ואני זוכרת שהיה שם פסנתר. ותמיד כאילו הזיכרון שיש לי מזה היום זה שזה היה איזה מין כאילו הוא הסתכל עליי כזה והוא הביט בי ואמר כאילו אני פה מתוקה ואת יכולה לדמיין כאילו
את יכולה לדמיין את הידיים שלך מנגנות, ו... והיום כאילו, אני לא יודעת מה, לא זוכרת מה היה אז, אבל אני זוכרת שכשנכנסתי לבית שלה, זה היה איזה מין מרחב נקי וניטרלי, כאילו יש מטפלים. אני חושבת שהיו לי חוויות כאלה וחוויות כאלה. אני חושבת שהיום יש לי יותר בגרות להבין מתי זה היה כן ומתי זה לא היה לי מדויק, כי היו גם חוויות לא מדויקות. אבל איתה זה היה מדויק, כאילו יש מטפלים ש... אני מרגישה שאני נכנס לחדר והם רואים אותי לפני הבעיה, כאילו הם רואים אותי בתור נועה, כאילו לפני הכל אני נועה. יש את הגוף, יש את, יש את המוח, אבל אני נועה. ומי שמספיק רגיש, לא משנה אם זה קלינית תקשורת, אם זה פיזיותרפיסט, אם זה קשת נורא רחבה, אבל מי שרואה אותי כנועה הוא בסוף יזכה גם בלב שלו, אבל גם בלב שלי. אז אני חושבת שזה מקום טוב להתחיל ממנו, שיש, שאני מרגישה שיש איזשהו מרחב בטוח, גם אם זה פיזי, מרחב שנוח לי בו להתקיים, שאני לא מרגישה שאני מתפזרת, שאני יכולה לנוע בין לאסוף את עצמי לבין להתפזר במרחב, אז יותר קל. ואני אגיד רק בעוד משפט וניתן לאחרים לדבר, שהרבה אני חושבת על האינטגרציה שלי במרחב. אני חושבת רק היום יש לי יותר את הבגרות להבין שזה נורא מורכב. כי למשל כשאני אבוא למטפלת בריפוי בעיסוק ואני אגיד לה, אני עכשיו רוצה להתחיל עם היד, לעבוד עם היד. אני ממש רוצה כאילו להרגיש את היד, אני לא מרגישה את היד. את יכולה לעזור לי להרגיש את היד? ו... ואז אם היא תהיה מספיק רגישה, אז תגיד לי, אני לא יכולה לגרום לך להרגיש את היד, כאילו, אני לא את, זה הגוף שלך, אבל אם היא תהיה, כאילו, אם ננסה ביחד, כאילו צריך להבין שזה איזשהו מסע, שכאילו, אם אני באה ואומרת, אני רוצה להתחיל לעבוד עם היד, אני, כאילו אני מרגישה את זה מתוך החוויה שלי בשנה האחרונה, אז לא בהכרח נכון להתחיל לעבוד פונקציונלית עם היד. יכול להיות שהרבה יותר מוקדם צריך להתחיל לעבוד איתי על מרקמים, על ויסות. אני חושבת שהרבה פעמים אני מרגישה שאני מתפזרת במרחב, וכאילו זה גורם נורא לבלגן. אז זה איזושהי נקודה שנראה לי שגם חשובה. זהו, לבינתיים, אני רק שדיברתי מלא. זה בסדר? טוב, כפי שאתם רואים, אפילו בקטנה, אנחנו עושים כרגע משהו שאני מאוד מאמין בו, אפילו זה בקטנה, שזה קודם כל להתאים את הסביבה, ככה שזה יתאים, שזה יתאים לנו, ואז לפעול. ככה הרבה יותר נוח, וככה אנחנו באמת יכולים להביא את עצמנו. גם לי זה קטן נוח ככה שזה מסודר ככה. טוב, אז בעצם בהקשר לשאלה של ה... חוזר שוב על שאלת דברים בטיפול שיעזרו, נכון? לא, לא רק שיעזרו, אלא להתייחס בהיבט של הזהות העצמית. או, שאלה נהדרת. טוב, מה שבעצם חשבתי עליו באמת קשור לזה, בעצם כשמדבר על זהות עצמית ועל טיפול, זה מביא אותי ישר למקום של היכל מראות, אם כך שמעתם על המושג הזה. בעצם בנושא של זהות, כשאני חושב על טיפול, יש לזה כמה היבטים, אז יש היבט של להתאים את האדם לחברה, נכון? כמו הגישה הרפואית, נרמול ושילוב. ויש גם את ההיבט של שתהיה לאדם תחושה טובה בעולם, שהוא יוכל לקבל ולהכיל גם את עצמו, גם סיטואציות.
בהיבט של תחושה טובה בעולם וגם בהיבט של התאמה לחברה ובהיבט של זהות, אני יכול להגיד שבמפגש שלי עם אנשי מקצוע, אז נפגש עם כל הפסיכולוגים וזה, והם עזרו לי להבין יותר את האנשים הנאוטיפיקליים או אנשים החברה הכללית, ולדעת איך לצפות אולי איך להתנהג וזה, אבל זה חסר לי משהו, חסר לי את המקום של עצמי, את המקום שמדהיד את עצמי. וככה בעצם הפעילות שלי בקהילה האוטיסטית, יכולתי לקבל את הנושא של היכל מאוד הרבה יותר טוב, כי הייתי מוקף באנשים שיותר דומים לי, והם גם אנשים מבוגרים, ככה שאני יכול לראות איך, כאילו אפילו כשאנחנו מדברים על דברים, איך אנחנו מנהלים דיון, איך אנחנו עושים כל מיני דברים. למשל, אני זוכר אפילו חוויה מכוננת שהייתי באחד מהפעילים, אפילו בא לאסוף אותי ברכב, ראיתי איך הוא נוהג, וזה כבר לקחתי מזה משהו. ובעצם כשאני חושב על זהות, אז גם בנושא של מוזיקה ולהוד, אם אלה מה שאני אגיד, אני אוסיף אולי להמשך. אעשה בלי מסכה, נראה אם זה ילך יותר בקלות. סליחה? תמיר. בעיקרון זו שאלה שככה קצת קשה לענות עליה, כי אין רגע סינגולרי שבו נבנתה הזהות שלי. אני יכול לתת דוגמה למפגש עם איש טיפול, so called איש טיפול, או פסיכיאטר צבאי, שגרב לי לחשוב אחרת, לצאת למסע של הפיתוח זהות. הייתי בהכחשה במשך שנתיים פחות או יותר, בגיל ההתבגרות סביב הבחנת האוטיזם שלי. עשיתי כל דבר שילד, נער מתבגר בן גילי היה עושה. כולל התנדבות במד"א, כולל כושר קרבי. הייתה תמונה בראש של איך אני רוצה להיות בבגרות הצעירה שלי, 18 פלוס. ואז במפגש הזה הבנתי מה החברה רואה אותי. ובאמצעות טיפול פסיכולוגי מאוד ארוך, הצלחתי בעצם לחבר את השתי תמונות האלה, תמונה אחת, בין המקום היותר נזקק ויותר זקוק לתמיכה, לעומת המקום היותר נותן ומעניק. הייתי אומר שהטיפול לא ממש עבד ישירות על הבניית זהות שלי, כמו שהוא עודד אותי להתנסות בחוויות שאיתן לקחתי יותר ויותר תובנות לגבי האוטיזם שלי. אני לא רוצה לתת, כאילו, המתן קרדיט הוא לכולם בערך. להורים שלי ולמשפחה המורחבת ולכל מרחב שבו יכולתי לדבר על אוטיזם, אבל אני חושב שרוב ההתקדמות, באמת כמו שאסף אמר, זה מול היכל המראות. דווקא בו לאנשים אחרים על הספקטרום. שם שאלתי שאלות יותר משמעותיות, ושם חיפשתי תשובות. אז לכן אני לא באמת חושב שמשהו קרה בחדר טיפול. כן, אז אפשר להגיד שאני אתן את הקרדיט ואת ה... אני אקרא לזה את ה... אם אני רוצה להצביע על איפה באמת למדתי מי אני, זה לא היה מול מבוגרים מוסמכים עם תואר שני ומעלה, אלא מול ילדים בני 4-5. תודה תמיר, ואלייך שירה. תודה. אז מהבחינה שלי לגבי זהות, אני יכולה לספר שתמיד בגיל מאוד מאוד קטן יש איזה מין פער, קצת נועה קצת דיברה על זה, אבל באמת יש פער מאוד מאוד גדול בין איך שאני חווה את עצמי ובין איך שאחרים חווים אותי. ומבחינת תחום אנשי המקצוע, רפואה וכל זה, תמיד זה מאוד בלט לי שלא דיברו אליי, יש אנשים נטייה לייחס מוגבלות מסוימת, לקשר אותה עם מוגבלות אחרת, לצערי.
ואני בטוחה שגם פה היום, לפני שדיברתי, ואחרי שהצגתי את עצמי, אז ההסתכלות הייתה שונה, מעט שונה לפחות. זה טבעי, ואני מבינה את זה לגמרי. הרבה פעמים אני גם יודעת, מרגישה, כשמישהו כביכול פונה בצורה, כמו שהוא חושב שהוא צריך לפנות, אבל הוא לא באמת מרגיש את זה. אז זה ככה בחוויה שלי. הפער הזה על הזהות הוא מאוד מאוד חזק. תמיד זה, גם היום, לא משנה כנראה בת כמה אני כבר אהיה, אני תמיד אהיה ילדה. בעיני אנשי המקצוע במיוחד. בת כמה ילדה כזה, או עם מי בת, או לא משנה עם מי אני אבוא, זה תמיד יהיה בוודאות או אבא או אמא או אח או אחות, כי אנחנו חיים עם המשפחה ואנחנו חיים מעצמאים שלנו. בגדול כרגע זה נראה לי מבחינת הזהות. זהו, אז מביאה חוויה חזקה מאוד של סטיגמה. כן, בהקשר הזה של הזהות. אז שוב אני אומרת, אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים, אני רואה שכבר יש לנו שאלה ראשונה. בסדר גמור, אז נתחיל פה בכל רם רק אם אפשר. אוקיי, אז אני אחזור על השאלה רגע באופן כללי. א', עד כמה המוגבלות מהווה חלק ממי שאתם וממי שאתם מגדירים את עצמכם? אני אגיד פה שבאיזשהו שלב אצלנו בהורים רחוק עולה איזושהי שאלה, אם הייתה גלולת פלא שאפשר היה לקחת והייתה מעלימה אוטיזם, היית לוקח? והתשובות הן רבות ומגוונות. אנחנו תכף נשמע פה את החלק באמת של תחושת הזהות. והשאלה השנייה היא, לאור השינויים החברתיים המשמעותיים, באמת משמעותיים, של השנים האחרונות, איך אתם רואים את השינויים האלה? האם הייתם רוצים שהכיוון הזה ימשיך ויגדל? אוקיי. איך השינויים האלה משפיעים על תפיסת הזהות שלכם? אז הפעם תמיר יתחיל. תודה. אז שאלתך, אז החלק הראשון הוא, אני רואה את זה בתור משהו מאוד גמיש. כבר לפעמים תופס יותר מקום ולפעמים פחות, לפעמים המציאות מחייבת אותי לבוא במגע עם חלקים אחרים מהזהות שלי, כמו הזהות המקצועית, שהיא מתפתחת ומתפתחת כמו קובץ שמרים, כך לזמן. ולפעמים הזהות המגדרית או הזהות נקרא לזה לאומית, בא לידי ביטוי. אני יכול להגיד שכרגע, אם נסתכל על כאן ועכשיו, היא תופסת יותר מקום מהזהות הלאומית, אבל תופסת מקום מהזהות המקצועית. לא, הפוך. כן, בסדר הזה. כלומר, זה משהו גמיש מבחינתי. אני בכוונה לא מנסה לקבע ולהגיד, זה 30% מהאישיות שלי. וכן, יש גם איזושהי אינטראקציה בין חלקים שונים בזהות, כמו, שאני מאוד עסוק בה לאחרונה, כמו השאלה של איך אני אהיה כאיש טיפול, אם אני עדיין מטופל, אם אני עדיין זקוק לטיפול, או כל ההפרדות האלה והחיבורים, כבר אפילו במקום החיובי, האם העובדה שיש שני אנשים עם מוגבלות בחדר הטיפול, תוביל את הטיפול לכיוון אחר, ואתגר יותר או פורה, מאשר אם יש רק אדם אחד. כמה החדר יכול להכיל מבחינת המוגבלות? אז אלה שאלות שאני מתעסק איתן, אבל שאלה
זה באמת גמיש ותלוי מצב. החלק השני של השאלה על איך השינוי בחדירה של לימודי מוגבלות למרחבים יומיומיים, זה הכיוון? אוקיי, אז אני בעיקרון, זה על העברה, אני בעיקרון באמת מאוד מקבל את זה, גם בעשייה שלי, בבחירה שלי לעבוד במקומות שמודדים אינטגרציה, מודדים אינקלוז'ן ליתר דיוק, כמו בקיר טיפוס, שהוא בהתחלה לא הייתה אפשרות, שהתחלתי לטפס לאדם על הספקטרום ותפקוד שהוא מערב התנהגות מאתגרות להיכנס, והיום לגמרי יש פתרונות להכל, פתרון זה הנגשה האלושית שיושבת כאן לפניכם, וגם מבחינת המחקר עצמו שבעצם והעשייה במחקר שלא ידע להרחיב את השיח ולהנגיש אותו לעוד אנשים. אז אני בהחלט בא לגישה הזאת ואני מרגיש שזה משהו שגם מקל עליי בערבה היומיומית, וגם המקום הזה שהרבה יותר קל לדבר על אוטיזם בעבר. ברגע שאנחנו מתרחקים במודל הרפואי, הדרמה מתחילה לרדת. או אגיד את זה בצורה קצת יותר צילית, הדרמה יותר באה בתוך השוואה למה שיש בנטפליקס, ופחות מה שיש בספרים של פרנסיס טסטין. כן. רשימות של... כן. אפרופו נטפליקס, אם אתם מחפשים כל מיני סדרות שאני חושב באופן אישי ש... לא בגלל סדרות, אבל סרט שמאוד אהבתי נקרא עודף בשבילך. מי שמכיר יודע. הייחודיות בו זה שגם השחקנים עצמם הם משחקים דמות של אנשים אוטיסטים, והם גם אנשים אוטיסטים בעצמם. וגם אפילו עלילה נכתבה, לפי מה שאני זוכר, יחד איתם, תוך כדי תנועה כזה, לפי מה שהם סיפרו. ואני זוכר את עצמי כמי ש... ראה את זה פתאום, וואו, כאילו, פתאום מי שמשחק אותי בסרט. סוף סוף. זו חוויה מאוד מדהימה. ואני יכול גם להמליץ על ספר בנושא הזה. לא בדיוק בנושא הזה, אבל ספר שאני אישית מאוד אוהב. למה אני קופץ? שנאוקי הגש ידע, שזה בעצם נער מיפן, הבנתי שהוא מתקשר בהקלדה, שהוא עונה על כל מיני שאלות. ועכשיו אני אחזור לשאלה בעצם, של בעצם האם אני רואה את עצמי כקודם כל אדם ועד אוטיסט, או קודם אוטיסט ועד אדם? זה הרבה פעמים מתערבב. בעצם כשמדברים על זה, אז בעצם צריך לשאול, כאילו, אני צריך לשאול את עצמי מה זה אוטיזם עבורי. ולא מעט פעמים באסתי, אנחנו כל מה שמדברים על הנושא הזה של מה זה אוטיזם עבורנו. ואנחנו הגענו למסקנה שזה בעצם כמו צינור, שבעצם החברה הכללית רואה את ה... או כל ספרי היעץ בעצם רואים את החיצוניות. ולפעמים גם סדרות מחצינות את זה אפילו. אבל את הפנימיות זה משהו שבדרך כלל יותר מסובך, כאילו יותר טריקי לראות. אבל לי כאדם אוטיסט אני יכול להגיד שאולי קל יותר לראות את זה. קצת אולי. בעצם כשמדברים על זהות, אז זה מלווה אותי בעצם בכל מקום. האוטיזם עבורי בעצם צובע כל חוויה שלי בחיים. זה מגדיר את איך שאני מרגיש את העולם, אז אני לא יכול להפריד את זה בכלל, אפשר להגיד. ואוטיזם עבורי זה גם אומר שעם אנשים שאני, עם מי שאני, אני מתחבר איתם, מה זה בעצם תקשורת עבורי? שהרבה יותר לא שנוח לי לתקשר בהקלדה. ויש גם אנשים שלמדתי מהם המון, כמו כל מיני פעילים באסי ואנשים נוספים כמו ענת נוי ואייל שחל. בנוגע לתקשורת אני יכול גם לספר סיפור עם תלמיד שהיה לי, שבעצם הבנתי שבעצם תקשורת זה לא חייב להיות רק
מה שהחברה הרגילה מכנת תקשורת, זה דיבור בעל פה, ויש לי סיפור עם תלמיד אחד שבעצם, תלמיד פסנתר, נער, שהוא מוגדר מדבר, אבל כשהוא מדבר, הוא מדבר משפטים מוכנים מראש. בהתחלה, אמא שלו רצה שאני אבוא ולמד אותו. ומה שקרה שבהתחלה הוא לא רצה בכלל, כאילו, הוא לא הסכים שאני אגע בפסנתר, כי מבחינתו הפסנתר זה כאילו הכל שלו, זה חלק, זה המשך שלו כזה. הוא לא היה מוכן. ובאיזשהו שלב, וכאילו באיזשהו שיעור, אני בא לחדר שלו, ואני רואה שהוא בכלל מצייר, ותדעי, סיטואציה די מבלבלת, אני בא וזה, ללמד פסנתר וזה, והוא מצייר. חשבתי מה לעשות, וראיתי שהאורגן פתוח, בעצם. אז בעצם התחלתי לנגן, ו... התחלתי לנגן איזה משהו, אחרי שהתחלתי להסתכל על מה שהוא צייר, הוא עצר אותי לגמרי ושם מטרונום, שזה משהו ששומר על קצב. בלי מילים. אז הבנתי שאני צריך לנגן משהו שהוא יותר קבוע, יותר כזה, יותר מבנה, פחות ים, אם זה אומר משהו. ותוך כדי שאני מנגן, אני רואה שהציורים שלו משתנים, פתאום הם מצורות גיאומטריות, והוא צייר כזה, הוא לקח דף, ממש חילק את זה לשישה, ממש, הוא עדה ממש מה הולך לצייר, אבל תוך כדי, אני רואה כל מיני ציורים של צורות גיאומטריות וזה, הוא פתאום מצייר על אנשים. אז הבנתי בעצם שהמוזיקה משפיעה על הציור שלו, וזה גם משפיע על הנגינה שלי, וככה בעצם תקשרנו. ובזכות, וזה בעצם, בזכות שהתייחסתי לאוטיזם שלי כזהות, הגעתי בעצם למקום הזה. וזה בעצם היה פריצת דרך, ושיעור ראשון שהוא בא אחרי זה וחיבק אותי. וככה בעצם נוצר הקשר. ולגבי השאלה השנייה, אז כן, אני חושב שלימודי מוגבלויות יכולים באמת לתרום המון. אני מאוד אוהב את הגישה הביקורתית. אנשים עם מוגבלויות שבעצם מדברים על הדל בין, אתם יודעים, בין שילוב ובין הכלה וקבלה, שזה לא בדיוק אותו דבר. שיש הבדל מהותי בין שילוב ובין הכלה וקבלה. וכן, אני מאוד אוהב את זה, זה מאוד משקף את הדברים שאני חושב עליהם גם. גדול. לפני שאני אענה, אם זה בסדר, פשוט יעזור לי לניקוד, כי כשדיברתם, אז חשבתי הרבה איפה זה פוגש אותי, וקצת יעזור לי אם תחזור על השאלה שלך שוב, כדי שאני אכוון למה שהתכוונת ולא למה שאני התכוונתי. אז... אז קודם כל, איפה הזהות שלי, כאילו, פשוט כי יש שני חלקים לשאלה, וכרגע אני מרגישה שקשה לי להחזיק את שני ביחד. אז החלק הראשון זה איפה הזהות שלי, איפה המוגבלות? פוגשת בתוך הזהות. כמה היא חלק? אוקיי. אוקיי. קצת מציף, אני אנסה לענות על השאלה. אם לא, תרגיש חופשי להרים יד ועצור אותי. למה עושתי בבלגן כרגע. אני חושבת שזהות זה אף פעם לא נגמר. כאילו, אני לא חושבת שהגעתי לגיל 18 ואמרתי, וואלה, גיבשתי זהות, אחלה זהות יש לי. לא. אני חושבת שבתור ילדה, אני חושבת שכל תקופה הזהות, הזהות שלי מתהווה קצת אחרת. אני חושבת שהמוגבלות שלי פוגשת אותי גם בכל תקופה בחיים קצת אחרת. אני יכולה להגיד לך מהניסיון של עכשיו שהיא תופסת מקום והרבה, ואולי לא כמו שהייתי רוצה. אני שבוע שעבר, כאילו בהערת סוגריים אני אגיד ששבוע שעבר התחלתי את הלימודים, והגעתי ללימודים והגעתי אחרי שבוע של התקפים באמת נורא קשים,
אמנם לא עיבוד הכרה וכזה, אבל התקפים תחושתיים שפשוט נורא. לא נפרט למה רחבה היריעה, אבל זה היה נורא קשה. נורא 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 קשה. וזה תפס מקום, זה תפס מקום בלהבין שאני עכשיו מזהה שלא נעים לי בגוף. לא נעים לי בתוכי, כאילו. ואיך אני עושה שיהיה קצת פחות קשה. מה אני אומרת, איך אני מטווחת את זה לסביבה, ויכול שהגעתי, הייתי שבוע שעבר, זה היה שבוע, בשני וברביעי לשיעור אחד. והרגשתי, אמנם זה היה ביומיים מפרש, אבל הרגשתי איך ברביעי אני באה הרבה יותר רגועה. גם המרחב היה לי פחות זר, גם האנשים היו לי פחות זרים, העיניים, אבל זה תופס מקום. אני צריכה להגיד מה אני צריכה, מה נעים לי, מה לא נעים לי, ולפעמים גם לא נעים לי, גם בלי שאנשים מתכוונים. כשהייתה מישהי בכיתה, שכנראה יש לה איזושהי בעיית שמיעה קלה, ואין לה ויסות בכל. היא יכולה מאוד מהר לעלות, ועבורי זה יהיה נורא חד. ואני ארצה כאילו בתוך הראש, אני אומרת לה, כאילו תסתמי, אני לא יכולה לשמוע אותך, כאילו שקט, זה עושה איזושהי הצפה. תחשוב שאתה יושב בכיתה, זה מה שאתה מרגיש. ואתה ממש כאילו קלו בתוך הגוף, כי אתה, יש אנשים, אני יכולה לא להגיד לסתמי, אבל יכול לנראה אם אני אגיד לסתמי, אז כאילו, זה לא ישרת אותי, אולי קצת, אבל זה בסוף לא ישרת אותי, כי אחרי זה אני ארגיש נורא אשמה. אני קצת מרגישה שאני מתפזרת, אבל הזהות כל הזמן מתגבשת, לפעמים היא תופסת יותר מקום, לפעמים פחות, אבל היא לא כל כולי, המוגבלות היא לא כל כולי, היא חלק ממני, אני לא הייתי אני אם לא היה לי את זה, לא היה בי את הרגישות שאני מרגישה שיש בי, לא הייתה בי, אם כאילו, לא יודעת אם מי מכם היה פעם בכזה כאב, אבל כשכל כך כואב, ואתה מרגיש שאתה קצת קלו בתוך הגוף, באמת, כאילו כשזה קורה, זה מערפל חושים, אתה כאילו, ואתה מבין שאם לא תשתהה בתוך הכאב, יהיה יותר כואב, רגשית גם. ואני מוצאת עצמי יותר קרובה, דווקא כשכואב. דווקא היום אני מוצאת עצמי, כאילו לפני ששאליתי לפה, אז אמרתי לעצמי, לא, את טובה, את יפה. וגם אנשים לא התחברו למה שאת אומרת. זה שלך, כאילו תהני מהיום, תהני מהרגע. כאילו, תרגישי אותו, תספגי אותו אלייך כמה שאת יכולה. ויממם, כאילו, את מממת. לא צריכה, כאילו, יש לי את עצמי, קודם כל. וגם אם אני כרגע לא מרגישה את הגוף, לא נעים לי בתוכו, אז כאילו, זה התאבות, אנחנו ממש כאילו גדלים כל הזמן. ורק משפט אחרון, אני אגיד שאני מוצאת המון נחמה במילים. כאילו, אני כותבת שירה, אני אוהבת, אני מוצאת בזה שחרור. אני חושבת שכל אחד, כאילו, אנחנו לא יכולים, זה גם לא ריצה למרחקים ארוכים. זה היום מיום ליום, זה מאיך אני יושבת פה ועוברת את השעה הזאת, גם אם לא נעים לי בתוך הגוף. זהו, כן. אני רואה שיש שאלות, אנחנו בזמן מתחילים, התחלנו טיפה יותר מאוחר, אז אנחנו כן, אבל כן יש משהו שדיברנו עליו, אנחנו בהכנה, וזה אני חושבת שמשהו שמאוד מאוד חשוב שתשמעו, אם יש להם איזשהו מסר ספציפי לאנשי טיפול, שהם היו רוצים להעביר מהחוויות שלהם, מה חשוב שהילדים היום יפגשו בחדר הטיפול, בסדר? או בכיתה בכלל. אז את רוצה להתחיל, שירה? יש הרבה מאוד דברים, אז אני אבחר כמו שלך שתהיה אפשר. מה שחוויתי אותו לא מזמן דרך מישהו אחר, וזה ככה הסתירי את עצמי כילדה, בבתי חולים, בטיפולים, בסיטואציות כאלו, שאני מדבר כרגע על מוגבלות פיזית, החוסר אונים הפיזי הוא מאוד משתק, שאתה בסביבה לא מוכרת
ומול אנשים זרים, זה משהו שיכול מאוד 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 להפחיד ולהכניס לי טראומה. עכשיו כשנזכרתי בגלל משהו, עוד פעם, חוויה של מישהו אחר, בעבר שלי, אז פשוט הבנתי שאין לי טראומה מזה, כי לא זכור לי דקה אחת שהייתי בלי אחד מההורים שלי בחדר. כל הזמן. אז לא היה לי את הפחד הזה, בגלל זה אולי. אבל, וגם אף פעם הם לא נתנו לי תחושה שהרופא או הפרופסור או לא משנה מי זה יהיה, הוא יותר ממני. כאילו, אני צריכה להתבייש להגיד משהו, או כאילו המילה שלי תמיד הייתה יותר משמעותית מבחינתם. וזה משהו שמאוד הרגיע אותי. יכולתי לקבל דברים, לחוות את הכאב הרבה יותר ולהכיל אותו. אז זה ככה משהו מאוד מאוד חשוב, להקשיב ולא, ולהסביר ולשמוע ולשאול ולא, לא בכוח שום דבר, גם אם זה נראה משהו הכי פשוט והכי, רק לראות שנייה, רק רגע להסתכל, אני לא מכיר, אני לא עושה שום דבר, אז לא, לא לגעת ולא להתקרב אם לא, אם זה לא בסדר מבחינת הילד. תודה שירה. המסר שככה הכנתי מראש הוא נובע מאיזשהו כאב שחוויתי מהאינטראקציה שלי במערכת. אולי אני היום מדבר ככה בלילוחות ובנועם על החוויה שלי כתלמיד בחינוך מיוחד ותלמיד בחינוך רגיל וחזרה לחינוך המיוחד כסטודנט, אבל אני זוכר שהתקבצתי בחלק מהשיעורים במסגרות חינוך שנה שעברה בזום, והייתי ככה בעוררות, וכן יצאתי עם הכאבים והטראומות שלי, והמסקנה שהגעתי אליה היא בגלל שבאותם ימים היה הרבה יותר קשה לדבר עם הילד בשפה שבה מדברים המבוגרים. הייתה חלוקה מאוד מאוד ברורה בין מה המבוגר יודע ומה הילד יודע. אני לא יודע אם זה ככה היום, אני חושב שהמצב השתפר אבל לא מספיק. והסיבה שהצלחתי בסופו של דבר להכיל את זה ולשבת כאן, אחרי כמה מאמרים כאובים במיוחד שכתבתי, והסיבה שאני רוצה לעבוד במשרד החינוך, כמרפא בעיסוק, היא בגלל ההבנה שא' צריך להיות אמון במערכת שתשתפר, ושתיים, אני חושב שזה לגיטימי לפחד להבחנות. הכאב שלי, דרך אגב, הטרי יותר, זה סביב הפרעת קשב וריכוז שהובחנה אצלי לאחרונה, בפברואר האחרון, כמה שבועות לפני הכשרה מעשית. לא הייתי טוב, והסיבה והכאב נבע מזה שהיו לי שנים ארוכות שלא הכרתי את עצמי עד הסוף, שלא הכרתי את המוח שלי כמו שהוא ראוי שיכירו אותו. פירשתי התנהגויות מסוימות, החוויה הזאת של דברים שהתפספסים לי בין האצבעות כתכונה אישיותית. עם הידע שלי ועם זה, בסופו של דבר הידע שלי לגבי ליקויים קוגניטיביים מוביל אותי לבקש אבחון. ובהמשיך לבקש ללמוד אסטרטגיות. אבל היו שנים עבודות, ואני רוצה בתור מרפא בעיסוק שהתלמידים שכרגע נמצאים במערכת לא יסתכלו 10-15 שנה קדימה ויגידו גם לי היו שנים עבודות. ולכן אני אומר שזה שאתם מפחדים מהאותיות האלה, ADHD, ASD, זה לגיטימי, אבל אל תעבירו את הפחד הזה הלאה. בשיתוף עם ההורים, בשיתוף עם התלמיד, בקצב שלו, לפי היכולת שלו, תחיל תהליך. כי בסופו של דבר, אם הייתי מודע יותר למה זה הפרעה בעיבוד החושי, מה זה לקות לתפקודים ניהוליים,
איך עובדת קורדינציה, איך עובדת למידה מוטורית. אז יכול להיות שהשליטה שלי על החיים שלי והיכולת שלי בעצם לעבוד על עצמי הייתה אחרת. והייתי באיזשהו מקום יותר שלם עם המצב, או לפחות יודע איך לשפר אותו בצורה יותר מקיפה ואותנטית. אז זה המסר שלי, לא להעביר את הפחד הלאה. אז בהמשך למה שתמיר אמר, אני יכול גם להוסיף שזה גם מאוד עזר ככה להכיר אנשים עם מגבלויות בכלל, כמה שיותר, כי ככה, כאילו זה כמו שיש אנשים שככה, לא מבינים בכלל שאני אדם אוטיסט עד שאני כאילו אומר להם, אפילו הם מכירים אותי שנה, חצי שנה, ויש כאלה שאומרים כזה, על הרגע הראשון ראיתי שזה, זה באמת עוזר להכיר. אז בעצם מסרים שחשבתי עליהם, אני אשתדל לקצר, כי יש הרבה דברים טובים. בכלל זה להגיע, אני חושב גם על, על מה שאימא שלי, במקום שלי אימא שלי פעלה מתוכו. אני אוהב לפעול מתוך תמימות, סקרנות וחקירה ככה, ולא לקחת דברים ככה כמובן מלאים, רק אם, גם אם זה כאילו, רק בגלל שזה כתוב באיזשהו ספר מקצוע כזה או אחר, או ככה אמרו. אלא באמת להכיר את הבן אדם עצמו, בפנים. ומסר נוסף זה סטיבן שור, פרופסור סטיבן שור, שהוא גם מורה למוזיקה וגם אדם אוטיסט, דיבר באחד מהדברים שלו על ארבע שלבים שאנשים עם מגבלות עוברים, שזה recognition, כלומר זיהוי, ואז יש awareness, מודעות, ואז אחרי זה, טוב, מודעים לזה, זה קיים וזה, ואז יש קבלה, ואז אחרי זה יש הערכה. ואני זוכר על עצמי שככל שהגעתי יותר מהר לשלב הערכה של היותי אדם אוטיסט, ולא רק כזה, טוב, זה שמה ובוא נראה איך אנחנו מתמודדים בחברה רגילה ככה, אז דווקא זה שיכולתי להעריך בעצמי, כאילו, איך אני עובד ואיך אני חושב ואיך אני מרגיש דברים, אז ככה יכולתי לנתב ולהבין איך לעשות דברים ככה שזה יותר מדויק לי, לתפקד יותר טוב בחברה גם. אז בעצם הפעילות שלי בקהילה האוטיסטית זה היה לא רק בשביל שאני ארגיש יותר טוב בעולם, אלא גם כדי שאני באמת אבין איך, כדי שאני באמת אבין איך לפעול בו. כל מיני דברים שלא הייתי מקבל, שלא קיבלתי בכלל מאנשי מקצוע. אז כמובן מסר נוסף זה מראה. אני זוכר כאדם שכל עוד היה זה אדם אחד או שניים שהייתי יכול ככה לבוא עליו ולהיות פתוח איתו וזה, ושהוא יודע לשקף שהוא... כל הצדדים הטובים שלי, ידעת שאני יכול להרגיש בטוח, אז זה מאוד עזר לי. לפעמים יש סיטואציה שכזה, אפילו אם אני מרגיש קצת גרוע במשהו, אני מרגיש שכאילו כל התפקוד שלי יורד. אז זה שיש בן אדם שמראה שאני מצליח וזה, ולא רק זה שמקבל אותי איך שאני, לא רק אם אני, לא רק בהקשר של התאמה לחברה רגילה, השיח שלי לא רק איתו להתאמה של החברה רגילה, אלא בכלל לעולם. אז מראה טובה בעצם, כמו שלמדתי מיהודית, על Secure Base. וכמובן, יש הבדל ענקי בין הידיעה שאני מתמודד עם זה לבד, ובין זה שיש מיליונים אנשים אחרים שמתמודדים גם עם דברים נורא דומים, אנשים אוטיסטים נוספים בעולם. ואני יכול להגיד שלחבר, לאנשים בקהילה האוטיסטית, פתאום פתח לי משהו אחר. וכמובן, מה שעוד למדתי בקהילה האוטיסטית, זה לא רק לנסות להתמודד עם הדברים איך שהם, אלא לנסות אולי לשנות משהו בסביבה, אולי לעצב אותה אחרת. אולי ככה לגלות אסרטיביות. וזה המסרים שחשבתי עליהם כרגע. האמת שעתרתם אותי קצת חסרת מילים, אני אנסה. משהו אחד חשוב שהיית רוצה להעביר? אני חושבת שאני, אוקיי, אני כן, גם זמננו מוגבל, אז אני אגיד את זה ממש במשפט. אני חושבת שדווקא אני אקח את מה שתמיר אמר למקום אחר. אני חושבת ש... כאילו אני דווקא הייתי רוצה שיותר נצליח להשתהות בתוך הפחד.
בתוך כאב, שאני באה למטפל, אז הוא לא יגיד לי, זה יגרום לך להרגיש טוב, תעשי את זה, זה חשוב. לא. בוא כאילו, בוא רגע נתבונן על זה, בוא נבין את זה בלי למהר, כאילו. יש לנו חיים שלמים. נראה לי שזה חשוב. ואז זה גם יעזור גם לי וגם לא להבין איך אנחנו מתמקמים במרחב. נראה לי. הצלחתי בסוף לעשות מתומצת. טוב, אז תודה רבה לכם. כל מי שיושב פה על הבמה יודע שזה לא פשוט. ואני אסיים ככה קצת בלהתחבר דברים של תמיר, ידע הוא כוח, ואנחנו מקווים שגם הפאנל הזה, בנוסף לכל יום העיון הזה, יצאנו כולנו קצת יודעים יותר. אז תודה.